סרטון פורים הראשון שלי. כפי שראיתם, היום אני אראה לכם איך להכין את תחפושת מלכת הלבבות מאליסה בארץ הפלאות. אז אם אהבתם את הסרטון בסוף, תעשו לייק, זה ממש יעזור לי, ואתם יכולים גם לעשות סאבסקרייב. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שנכין הוא קולר הקלפים. החומרים שנצטרך הם דף נייר, מספריים, מהדק ושתי חפיסות קלפים. נתחיל בלגזור שבלון על הקולר מדף הנייר. בשלב הבא ניקח 4 קלפים ונהדק אותם יחד. ניצור קבוצות נוספות של קלפים שאותן נהדק לקבוצה אחת גדולה. נמשיך באותו אופן ונגדיל את הקולר שלנו כך שיראה דרמטי ומלכותי יותר. נעבור ונהדק במקומות בהם הקלפים לא מספיק מחוברים. לבסוף נעביר 2 סיכות ראש דרך סיכות המהדק. אלה ישמרו על הקולר שלנו זקוף על הצוואר. השלב השני הוא החצאית. בשבילה נצטרך טול בצבעים שחור, אדום ולבן, מספריים וחוט באורך של היקף המותניים. אני השתמשתי ב1.5 מטר של טול אדום ועוד 1 מטר מהטול השחור ומהטול הלבן. טול מגיע מקופל. השאירו אותו כך וקפלו פעם נוספת, כך שנקבל 2 שכבות פתוחות ועוד אחת מקופלת. נגזור את הטול לרצועות בעובי של כ5 סנטימטר. לבסוף נגזור את השכבה המקופלת ונקבל 2 רצועות. נמשיך לטול האדום והלבן. בשלב הבא ניקח קבוצות של רצועות טול, נעשה לולאה ונעביר את הרצועות דרך הלולאה. אני השתמשתי ביותר רצועות אדומות בכל קבוצת רצועות. השלב האחרון הוא הכתר. בשבילו נשתמש בכוס נייר, קשת לשיער, דבק חם, מספריים וצבע אקרילי צהוב. נתחיל בלגזור את הכוס לצורה של כתר.
בשלב הבא נצבע את הכוס בצבע הצהוב. אני עשיתי 3 שכבות של צבע. לבסוף נדביק את הכתר לקשת השיער. אפשר לראות שאני קישטתי את הכתר בלבבות אדומים וכופפתי קצת את השפיצים של הכתר. אם אהבתם את הסרטון בבקשה תעשו לו לייק ונתראה בסרטון הבא.